היי, שלום לכם. היום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא החם שנקרא הקפאת משכנתה. בתחילת המבצע כל הבנקים יוצאים בפרסומים שנותנים הטבות בהקפאת משכנתה לתושבי הדרום, לחיילי מילואים ובכלל. אז דבר ראשון, זו לא הטבה, זה עולה כסף ודי הרבה, אבל אני לא אדבר עכשיו על הצד הפיננסי והמימוני, אלא יותר לפן ההתנהגותי. מה זה אומר הקפאת משכנתה? זה אומר שהבנקים נותנים לנו אפשרות או לא להחזיר בכלל, או להחזיר תשלום מאוד מאוד מופחת של תשלומי משכנתה לתקופה מסוימת. בתקופה רגילה זה בין חודש ל3 חודשים, ובגלל המלחמה הם נותנים הערכה לחצי שנה עד שנה. אבל מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שמתרגלים מהר מאוד לכך שפתאום אין לנו הוצאה של 5,000, 4,000 או 6,000 שקל של החזר הלוואה. פתאום יש יותר הכנסות, ואז מה שקורה, מתרגלים לטוב. הכסף שלא מופנה להחזר המשכנתה, מופנה פתאום לצריכה, לקניות, ואז איפה הבעיה? כשנגמרת ההקפאה, מאוד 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 קשה לחזור חזרה לשלם את ההחזר, וגם ההחזר אחרי ההקפאה הרבה יותר גבוה. אז מה אני כן ממליץ לעשות? אם אפשר להסתדר עם תשלומי המשכנתה, עדיין עובדים במקומות עבודה, ההכנסות אותו דבר, אין סיבה להקפיא משכנתה. רק אם נותנים אפשרות, זה לא סיבה מספיק טובה לעשות את זה, גם בעיקר שזה גם עולה כסף. אבל אם ההכנסות נפגעות, יוצאים לחל"ת, מילואים ולא עובדים הרבה זמן, כדאי לשקול אפשרות של הקפאת משכנתה, אבל קודם יש חלופות אחרות, כמו למשל איחוד הלוואות, הקטנת החזר הלוואות קיימות וכדומה. לא מהר מאוד לקפוץ להקפאת משכנתה כי הבנק נותן ומשווק את זה כהטבה. כמובן אתם יכולים לפנות אליי בכל שאלה או התלבטות.